לפני בריאת האנושות, האלים היוונים נלחמו בגזע של ענקים בשם הטיטנים וניצחו אותם. רוב הטיטנים הושמדו או גורשו לטרטרוס, הגיהנום הנצחי. אבל הטיטן פרומטאוס, שמשמעות שמו היא ראיית העתיד, שכנע את אחיו אפימתאוס להילחם יחד איתו לצד האלים. כאות תודה, זאוס נתן לאחים את המשימה של יצירת כל היצורים החיים. אפימתאוס חילק את מתנות האלים בין בעלי החיים. לחלקם הוא נתן את היכולת לעוף, לאחרים את היכולת לנוע במים או לרוץ מהר על האדמה. הוא נתן לחיות קסקסים מנצנצים, פרווה רכה ותפרים חדים. באותו זמן, פרומטאוס עיצב את בני האדם הראשונים מבוץ. הוא יצר אותם בדמות האלים, אבל זאוס קבע שהם יהיו בני תמותה ויסגדו לאלים בהר האולימפוס מעולם בני האדם. זאוס הפך את בני האדם ליצורים כנועים, פגיעים לכוחות הטבע ותלויים באלים להגנתם. אך פרומטאוס חזה ליצירה הגולמית שלו ייעוד גדול יותר. כשזאוס ביקש ממנו להחליט איך הם יעלו קורבנות, פרומטאוס הערמומי תכנן תחבולה שתעניק יתרון לבני האדם. הוא הרג שור וחילק אותו לשני חלקים כדי להביא לזאוס. כדי ליצור אשליה של חלק לא מזמין, הוא החביא בצד אחד את הבשר העסיסי והאור תחת קרביים של חיה, ובצד השני הוא החביא עצמות תחת שכבה עבה של שומן. כשזאוס בחר בחלק שלכאורה נראה הכי טוב, הוא זעם על התרמית של פרומטאוס. מרוב זעם על התרגיל שנעשה לו, זאוס אסר על השימוש באש על כדור הארץ, לבישול או לכל מטרה אחרת. אבל פרומטאוס סירב לקבל את הגזרה על בני האדם שיצר. ולכן הוא טיפס על הר האולימפוס כדי לגנוב את האש מהסדנה של הפייסטוס ואתנה. הוא החביא את האש בגבעול חלול של שומר, והוריד אותו בבטחה לבני האדם למטה. האש נתנה להם את הכוח לרתום את הטבע לטובתם, ולבסוף לשלוט בסדר הטבעי. בעזרת האש, אנשים יכלו לדאוג לעצמם עם אוכל וחום. אך הם יכלו גם לחשל כלי נשק ולהתחיל מלחמות. האש של פרומטאוס פעלה כזרז להתקדמות מהירה של האנושות. כשזאוס הביט למטה על המתרחש, הוא הבין מה קרה. פרומטאוס שוב פגע בגאוותו וחתר תחת סמכותו. זאוס הזועם גזר עליו עונש אכזרי. פרומטאוס נכבל לצוק, לנצח. כל יום ביקר אותו נשר שאכל לו את הכבד, וכל לילה הכבד שלו גדל חזרה למתקפה חדשה בבוקר. למרות שפרומטאוס חי בכאב תמידי, הוא מעולם לא הביע חרטה על המרד שלו. החוסן שלו מול הדיכוי הפך אותו לדמות אהובה במיתולוגיה. הוא גם מפורסם בזכות אופיו השובב והחקרן, ובזכות הידע, הקדמה והכוח שהוא הביא לבני האדם. הוא גם דמות שמופיעה הרבה פעמים באומנות ובספרות. בדרמה של פרסי בי שלי, פרומטאוס המשוחרר, הסופר מדמיין את פרומטאוס כגיבור רומנטי שבורח מהצוק וממשיך להפיץ אמפתיה וידע בקרב בני האדם. שלי כתב על הגיבור שלו, פרומטאוס הוא הדוגמה לאופי מוסרי ואינטלקטואלי מושלם בדרגה הגבוהה ביותר, המונע מהסיבות הטהורות והאמיתיות ביותר למטרות הטובות והאצילות ביותר. אשתו מרי ראתה את המסר בסיפורו של פרומטאוס כהזהרה, וקראה לרומן שלה פרנקנשטיין, פרומטאוס המודרני. הכותרת רומזת לנזק בפגיעה בסדר הטבעי, והיא עדיין רלוונטית לשאלות האתיות הקשורות למדע וטכנולוגיה כיום. כגיבור, כמורד או כנוכל, פרומטאוס נשאר סמל ליכולת שלנו לרתום לעצמנו את כוחות הטבע, ולבסוף הוא מזכיר לנו איך פעולות בודדות יכולות להצית את העולם. אם למדתם משהו מהסרטון, שתפו אותו עם מישהו. הסקרנות מדבקת.